לבלוטת התריס המצויה בקדמת הצוואר תפקיד חיוני בתהליך חילוף החומרים בגוף והשפעה רבה על כסף הגדילה והתפקוד התקין של מערכות רבות בגוף. על מחלות בלוטת התריס בסרטון שלפניכם. של בלוטת התריס או בלוטת המגן היא בלוטה הורמונלית שמפרישה הורמונים נמצאת בבסיס של הצוואר קדמי מתחת לפיקה. מפרישה הורמונים שנקראים T3 ו-T4. הורמונים אלה נכנסים בתפקוד של התאים כמעט בכל הגוף. יש ‫ישנם שני מצבים של שיפוש בתפקוד של הבלוטה. ברגע אחד זה נקרא תת פעילות בלוטת התריס, שיש ירידה בהפרשה של ההורמונים t 3 ו ו-T4, ומצב של יתר פעילות של בלוטת התריס, שזה יש עודף ייצור של ההורמונים האלה, ולכל מצב יש את התזמינים שלו. אם אנחנו מדברים על תת פעילות של בלוטת התריס, התזמינים הם בדרך כלל עייפות חולשה, עלייה במשקל, הרגשת קור, עצירות, הפרעה בביוץ ובבוריות אצל נשים. עושים את ההבחנה על ידי בדיקת דם פשוטה, שבודקים את ריכוז של ההורמונים בדם, ישנה טיפול מאוד פשוט ויעיל, שאפשר להשלים את החסר ולטפל בתזמינים. במצב של יתר פעילות של בלוטת התריס, אנחנו מדברים על עודף ייצור של ההורמונים האלה, תוצאה מככה, מי שסובל מזה, יש להפך ירידה במשקל, גם במצב כזה יש את החולשה והעייפות, יש רעד, דפיקות לב, נדודי שינה, שינוי במצבי רוח, וגם אצל נשים בגיל הפוריות, גם הפרעה בפיוץ ובפוריות. ויש שני סוגים של טיפולים במצב כזה, יש לזכור שזה... צריך לעקוב ולהתמיד בטיפול. לטיפול זה ישנם תופעות לבעית שצריך לשים לב אליהן. ישנם מצבים שזה לא מספיק את הטיפול הזה, ואז צריך להיעזר בטיפול על ידי איוד רדיאקטיבי או ניתוח כירורגי, כל מקרה לגופו, ולכן יש להתייעץ עם הרופא המטפל. חשוב מאוד במצבים של גידולים או של הגדלה של בלוטת התריס, לאתר אם ישנה הפרעה מכנית ולטפל בה. או שיש איזו התפתחות של גידולים סרטנים, חוץ מאשר התרשמות קלינית על ידי מישוש של הבלוטת התריס ואחר כך על ידי אולטרסאונד. בנוסף, אנחנו מבצעים את הדיקור של הכשרית הזו, מה שקוראים לזה FNA, את דגימה, לשלוח אותה לבדיקה, ואז אנחנו יכולים להבחן בין גידול ממאיר וגידול לא ממאיר. הטיפול כמובן הוא כירורגי. ועל ידי הוצאה של כל בלוטת התריס, לאחר מכן כמובן בגלל שלא תמיד מצליחים להוציא את כל הרקמות הנגועות, אז אנחנו נותנים טיפול משלים על ידי יוד רדיואקטיבי להרוס את השאריות האלה, ובסוף אנחנו נותנים טיפול משלים כי אנחנו לא יכולים לחיות בלי תפקוד של בלוטת התריס, וגם בשביל לדכא את החזרה של האישנות של המחלה.